אך נחו ומתן, איזה יופי פה באחוזת ראשונים. לכבוד יום הולדת ה-12. אפילו שטיח אדום שמו לנו פה. באמת יפה. תראה איזה בריכת שחייה, איזה בריזה. אפילו את שולחן ביליארד שמו פה. איפה זה היה הכל בתקופתי? בתקופתך? הרי אתה חדש פה. כמה זמן אתה פה? אני? אני מהראשונים שנכנסו פה. אני בניתי את האחוזה. בתקופתי לא היו חגיגות כאלה. לא היה אפילו עם מי לחגוג. היינו רק שניים פה, שושני ואני. מה אתה מדבר? לך היה שושני לפחות. לנו לא היה מה לאכול. לבנה, כדי לתת לנו רסק תפוחי עץ, עשתה את זה מקליפות תפוחי אדמה. נו, לפחות היו לכם תפוחי אדמה. אני זוכר כאשר נכנסתי פה, כדי לחסוך במים, היינו ממלאים ג'קוזי במים מבאר של ראשון לציון. מה אתה מתלונן? אז היה לכם מים. לפני 12 שנה גם מים לא היו לנו. חול, חולות, רק חול. חולות? איזה חולות? אני זוכר שבתקופתי היה מלא מים, ודינוזאורים היו קופצים פה שמאלה וימינה. נכון, בוא נעזוב את זה, מספיק, בוא נלך לאכול. אני מאוד אוהב את החוג לצפייה בטלוויזיה, כי זה נותן המון כלים בעידן הטכנולוגיה. פאוור, לשים פאוור כולם, נהדר. ווליום, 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 להחליף ערוץ 10, 10, 10. קארול, לא להסתכל על השלט, תסתכל אליי. ערוץ 2, 2, 2. ערוץ 5, 5. יופי, ממי. 4. טוב מאוד, מינה, לשים על 4. יש לי בעיות שינה בלילה, והמרצה הזה כל כך משמם שהוא עוזר לי לרדם. לילה טוב. לילה טוב. רובן, בוא, בוא, בוא עם הזמן יש שחיקה מטורפת בגלגלים וחשוב מאוד להקפיד לעשות טיפול 10,000 בזמן. לפעמים מבט למרפאה יכול להראות צדדים פחות נעימים באחוזה. למה את מתכוונת? בואו תראו. שרביט התעקש לשבת בכיסא הקבוע של כוכבי, פתח את הראש. רחל ובלה נלחמו על יעקב בריקודי הקוקטייל ביום שישי האחרון. ומה קרה לו? הוא סתם נפל.
אקשן. קאט, בום בפריים.